אני פותח את ישיבת הוועדה היום 19/2/96. העדה הראשונה היא הגברת אולגה דרי בתיק 58/96. כן, גברת דרי, אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק האמת. בתיק שלך אין שום אינפורמציה, אין שום ידיעה על מה שקרה, ואת צריכה לספר לנו הכל מההתחלה. כן. אז קודם כל, מאיזה מקום עליתם? מתימן? לא, לא, ממרוקו. ממרוקו? כן, מרבאט. באיזה שנה? שנת 1950. 1950? כן. ומי עלה? את ו... אני והמשפחה שלי וההורים של בעלי. היינו 13 אנשים. בעלך גם? כן. כן. וכמה ילדים? היו לי 3 ילדים. 3 ילדים. עכשיו... את אפילו לא אומרת... איזה ילד הלך לאיבוד? לא, הוא לא הלך לאיבוד. למה? אני הלכתי... אז תגידי, טוב, אז אני אדריך אותך. כן, בסדר. באתם ללוד והעבירו אתכם לאיזה מחנה? לפרט ישחנה, היינו פרט ישחנה, והעבירו אותנו לירושלים. רגע, אז השלב הראשון היה פרט ישחנה. כן. משם העבירו אתכם לירושלים. לירושלים. אחרי כמה זמן? לפני 45 שנה. כמה זמן הייתם בפרדס חנה לפני שעברתם לירושלים? שם היו אנשים נשארים רק שבועיים, לא יותר. אבל בפרדס חנה לא קרה שום דבר. לא? לא. אז עברתם לירושלים. כן. מחנה תלפיות? כן. שם קרה משהו, אחר כך הייתי בהיריון והעבירו אותנו לעין כרם. ואז הייתי בהיריון חודש 90. רגע, עין כרם, מה היה שם? מחנה עולים? לא, גרים. בתים של הערבים? כן. וילדת בביקור חולים? כן. מה נולד לך? ילד. זה היה כבר בטח בסוף שנת 50, לא? לא, זה היה באותו זמן שהגענו. הילד נולד, היה שוקל 4.4 קילו. רגע, איפה ילדת? בביקור חולים. בביקור חולים. כן. את זוכרת את המשקל? כן, 4.4 קילו. ילד גדול, רחצו אותו, הלבישו אותו, שמו לו טיפות, עיניים טיפות בפה, וטיפו אותו ואמרו לי, ולקחו אותי לחדר של ילדות. אני מחכה שיביאו לי את הילד. באחות אמרה לי, כמה ילדים יש לך? אמרתי לה, 3. היא אומרת לי, לא, את לא צריכה, הילד מת. אמרתי לה, אין לו ילד, הוא לא מת. זה באותו יום או אחרי יום אחד? לא, אחרי לילה אחד. אחרי לילה. זהו. למחרת בבוקר באה אמרה לי הילד מת. אמרתי לה, ילד בכה, ילד גדול, למה? מה את אומרת לי? באה, סגרה לי את השתיים שלי וברחה. אני קורא לה, צועקת, ובואי תביא לי את הילד. היא נעלמה. יצאתי לבית חולים, התחלתי לצעוק, אמרתי, איפה ילד? אף אחד לא עונה.
אף אחד. אפילו השפה לא ידעני. אז רק צעקתי, אמרתי, איפה הילד? איפה הילד? נעלמו כולם, אפילו ביקור רופא לא בא. כלום. אני בכיתי על הילד הזה כל הזמן. לא בא רופא להגיד לך מה קרה? אין רופא, אין כלום. רק אחותי מהילדת, וזהו. והבאה אחות לקחה את הילד וגמרנו. וכשיצאת מבית חולים קיבלת איזה ניירות? שום דבר, לא נתנו לי כלום. כלום? כלום. לא רצו לדעת שום דבר. את הספקת להעניק אותו בלילה? לא הענקתי אותו. בכלל לא? בכלל לא. וראית אותו אחרי הלידה? כן. אחת? כשילדתי את הילד. זה הכל? זה הכל, לקחו אותו, נעלם. ומי אמר לך שהוא שוקל 4 קילו 4? אני ראיתי בעיניים שלי. איך ראית? צריך לשקול אותו. אבל הוא על ידי. שקלו אותו על ידי. כן, בחדר, הכל היה. מה? למה זה הילד הראשון? זה הילד הרביעי. ואתם קיבלתם אחרי הרבה שנים צו גיוס לילד? כמו יתר המשפחות? גיוס לצבא? לא, לא, לא. לא קיבלתם. נעלמו את הילד. איזה מכתב? מכתב. תעודת לידה, משהו, שום דבר. תעודת לידה, אחרי, לפני שבועיים, שלחו לי ממשרד הפנים, סליחה על האיחור. לא, לא, זה לא תעודת לידה. זה אמרו לך. זה תעודת פטירה. זהו. אבל אחרי, לא קיבלת שום תעודה, אין לכם שום תעודה. לא, הכל נעלם. את זוכרת את המיילדת? משמע? לא. אנחנו היינו עולים חדשים, אפילו השפה לא ידענו לדבר. אבל הלידה לוקחת זמן, את לא קוראת לה בשם, תשמעי, כואב לי, מה זה? הגעתי עם האמבולנס, האמבולנס לקחה אותי. ואז הגעתי לשם, וזה אמבולנס. עכשיו, אתם לא בדקתם איפה הוא קבור, אם הוא מת, לא ביקשתם את הגופה או משהו, הלכת הביתה וזהו? זהו, אז כל הזמן אני אמרתי לבעלי, למה לא ביקשת את הגופה? לפי דין תורה, צריך לעשות ברית לילד, אחר כך לקבור אותו. נכון מאוד. אז אין כלום. איפה בעלך? בעלי בבית. גם אז הוא... זאת אומרת, הוא לא הלך לבית חולים להתעניין מה קורה? לא, הוא בא, הביא אותי ואחר כך לקח. זה מה שיש. טוב, זה מה שיש לך להגיד. כן. את לא יודעת איפה קברו. איזה בית קברות. כן, כן. הם לא קברו אותו, הוא חי לקחו אותו. במינקובסקי? אבל זה נודע לך רק עכשיו, זה לא... מה נודע? לכל 10 שנים יש מישהו שבא אלינו, אנחנו שולחים מכתבים והכל, ושותקים. אחר כך, יום אחד ישבנו, בא גיסי, אמר לי, את יודעת מה? הנה, כתבו את כל השמות בעיתון, מי שהיא גילה את זה, ועשו את זה בעיתון. ואני אומרת לבעלי, אתה רואה? שהכל זה, זה, זה אמת. הכל אמת. כל 10 שנים מעוררים את זה, ואחר כך שותקים. אף אחד לא יכול לעמוד על דבר כזה. פעם אומרים לנו שותקים, פעם אומרים לנו אין, כל פעם אומרים משהו. אבל בוועדה הקודמת זה לא אמרו לכם, אולי לא אמרו לכם, אמרו לכם אין ילד ותלכי הביתה. בטח. ואחר כך בבית חולים הוועדה של שלבי מצאה תעודת פטירה ומצאה תעודת לידה. אז רק עכשיו שעוררו ועבדו והכל, אז התחילו לעשות משהו. אבל קודם שקו. פעם יצא אחד פרופסור אפילו, ואמר אני אעמוד על דבר כזה. ואחר כך הוא קיבל את כל הפרטים והתחיל, השתיקו אותו. השתיקו אותו או שהוא נעלם? לא, הוא לא נעלם. הוא לא אכל לה לעשות את זה. ואת לא זוכרת את השם שלו. לא, הם לא נתנו לו בשביל לעשות לו אפילו ברית. לא, את השם של הפרופסור. 83. טוב, תודה גברת דרעי, תודה רבה. אתם דרעי או דרעי? דרעי. דרעי. דרעי דרעי שיעור. כן. טוב.
לא, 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 יש אחרת. גברת אברהם צביה מעידה בתיק 56 על 96. כן, זה שפת 60. כן, זה 60. גברת צביה, אני לא חושב שאנחנו יכולים לטפל בתיק שלנו. ואת יודעת למה. כי זה שנת 60. בדיוק. אז מה אני עושה? את צריכה לפנות, נניח שלא קרה שום דבר עם ילדי תימן. ורק קרה הדבר שלך בשנת 1960. ואנחנו לא קיימים. מה היית עושה? אני לא ידעתי, אם יודעת מה לעשות, אז הייתי עושה. במשטרה, מגישים תלונה נגד בית חולים, אני יודע. עושים הרבה דברים. כיום לא ייתכן כמו שהיה אז, שאמרו לכו הביתה וקברנו. הולכים לבית חולים ואומרים, הנה, ביום זה מסענו אותה. נכון, המדינה הייתה קיימת הכל, וזה קרה בכל זאת. תראי, אנחנו מצטערים, אנחנו היינו רוצים לעזור לכל אחד. אבל לא, אני רק מסביר לך שאנחנו מחפשים שיטות, זאת אומרת, לא ילד אחד שפתאום נעלם. נעלמו הרבה ילדים ואנחנו רוצים למצוא מה יש בסיפור הזה שכל כך הרבה ילדים נעלמים. אבל אם את באה עם מקרה של 1960, אז אנחנו לא, אין טעם שניכנס לכל זה. אני רוצה שתביני, שתביני את זה. יש לך את השם שלו שם? בית
יוד, בית היי, זין דלת, בהזאת, בהזאת יוסף. יוסף בהזאת. כן. ולולאי ג'דיד זה שם המשפחה? זה שם המשפחה. לולאי. לולאי ג'דיד. ג'דיד, חדש. חדש. זה שם המשפחה, כן? נכון. בהזאת זה יוסף בפרסית? אין לי מושג, בהזאת זה השם הפרסי, יוסף זה השם העברי. ושם ההורים זה רחמים ושרה? רחמים עבדו רחמן, אבא היה אז בתעודת עולה שלו. בתעודת זאת הוא הופיע בשם עבדו רחמן. והאימא שמה? שרה. ולולאי ג'דיד, כן? כן. טוב. הייתה, אחרי שלוש שבועות הבן דוד הלך לבית חולים לראות הילד, והילד כבר בבית חולים נתנו לו טיפול וזה, זאת אומרת, השמין גדל במשך השבועיים האלה. רגע, זה את אומרת על סמך מה שה... על סמך מה שההורים, לא, על סמך מה שההורים ראו בתוך שבועיים שהוא היה בבית חולים. אבל הם הלכו גם לבקר אותו? שבועיים הם הלכו פעם פעמיים בשבוע. בסדר. אחרי שבועיים אמרו להם לא לבוא, אז שלחו את הבן דוד. הלך הבן דוד, אמרו להם מה פתאום, הוא נפטר. ההורים הלכו, ואבא התחיל לצעוק את זה, אמרו לו, אם אתה לא מפסיק לצעוק, אנחנו נזמין לך משטרה. אנשים טמבלים, עולים חדשים, פחדו ממשטרה, לא שאלו, לא נתנו להם, לא תעודת פטירה, לא מקום, אמרו להם איפה קברו אותו, מה אנחנו יודעים, זה המון מתו, את כולם קברנו ביחד, קבר אחים. באיזה מקום? תראה, לי יש הוכחה ממשרד הפנים בחולון, שבשנת יולי 63 הוא עזב את ישראל. לא, זה... זה אנחנו יודעים. זה שלב יותר מאוחר. מגיע לזה. כן, ופה יש לי את התמונות שלו, אם זה יעזור לכם לתיק. אני לא חושבת שזה יעזור. אבל את התעודה אנחנו רוצים לצלם. בבקשה. וזהו, באו הביתה, והרבה שנים באו ועשו קריאה וזה, כשהוא כבר היה ילד בן 6-7 חודשים. כן, אבל לא מופיע לולאי. כן. כן מופיע. וזהו. ואחרי שאמרו לבן הדוד, בן הדוד שהוא... אז ההורים נסעו לחיפה. כן, נסעו. ואמרו להם, מה, איפה זה, איפה, מה זה נהד, איפה קברתם אותו? אמרו, אנחנו לא יודעים, מתו הרבה, קברנו אותם בקבר אחים. וזהו. זה מה שאמרו להם. הם באו הביתה, ישנו שבעה, וזהו, עד אחרי 15-20 שנה שיצא כל הבלגן של ילדי תימן, אז הם ראו שגם בעצם אין להם לא תעודת פטירה ולא שום דבר. באמת שאני באתי כאן רק בגלל אמא שלי, אבא נפטר והוא חיכה כל השנים לבן. האמא עוד מחכה לזה, אני רק באתי בגלל אמא שלי. אמא שלי היום אישה מרותקת למיטה, היא לא יכלה לבוא להעיד, אז אני באתי במקומה. יש שם חלקה בקברות? לא, שום חלקה ושום דבר. שום דבר לא. גם לא קיבלתם צווי גיוס? שום דבר, כי הוא עזב את ישראל, יש לנו הוכחה שהוא עזב את ישראל. משרד הפנים לא ישקר, לא יוציא דבר כזה. אין מקום, זה במחנה תפיל. נכון, אני דיברתי לפני אולי 8 חודשים, שנה, דיברתי עם מישהו ברדיו, היה תוכנית, אז הוא אומר לי, תלכי למחנה דוד, תחפשי, תמצאי את הקבר שלו. אמרתי, לי ייתנו להוריד את כל הקברים לחפש, ואיך אני יודעת לחפש קבר של ילד בן 7 חודשים אחרי 47-50 שנה? זו התשובה שנתנו לי, תלכי לחפש את הקבר שלו. או שתלכי לבית חולים רמב״ם, תוציאי שם את התיק שלו. אתם תיתנו לי אישור להוציא את התיק שלו מבית חולים רמב״ם? אנחנו לא צריכים לתת אישור, את יכולה לעשות את זה כאזרחית במדינת ישראל. מה, יתנו לי ללכת מ-47 שנים לחפש תיק? את לא צריכה לחפש, את צריכה להגיד בשנה זו וזו את ילד שלנו פה לפי דבריכם. אבל הוא לא מת. הוא לא מת, זה לא יכול להיות שהוא ילד. זה לפי דבריכם? כן, לפי דבריכם. אז תנו לנו תעודת פטירה. ואם הם לא נותנים ואם הם לא עושים שום דבר, אז זה סימן שהוא לא מת. תסלח לי כבודו, אם היה תעודת פטירה, תוך 47 שנים היו שולחים להורים תעודת פטירה, למה לא שלחו? איפה התעודת פטירה? נגיד שהוא מת, איפה תעודת פטירה? למה אין להם את זה? טוב, אלה שאלות שגם אנחנו שואלים. כן, אני יודעת. יש לנו הרבה שאלות, אבל מה התשובות בינתיים?
יש בוועדת שלגי, יש פרטים שהוא מת ונקבר במקום הזה. בוועדת שלגי הם הרגו את כל הילדים, וזה לא נכון. אם היו מתים כל כך הרבה ילדים, היום לא היו עושים ועדת חקירה. אני לא מאמינה, זה עולה און תועפות למדינה. אם היו מתים כולם, אז למה עושים ועדת חקירה? כולם מתו? כל אני לא יודעת, 1,000-2,000 ילד מתו? אולי מכל זה מתו 500, איפה היתר? תראי, אנחנו לא רוצים לקבוע שום דבר, אנחנו קוראים את כל התיקים ואחר כך אנחנו נשב ונחשוב על זה. אבל יש דברים שאפשר להסביר, אף על פי שאנחנו לא מסבירים את זה בהחלטיות. אם יש בוועדת שלגי רישום שהוא נפטר, אז יכול להיות שהייתה תעודת פטירה ולא מסרו לכם אותה. זה לא היה סדר מופתי אם לא מצאו אותך. תסלח לי, הרבה אנשים שקיבלו תעודת פטירה והרבה אנשים שלא קיבלו תעודת פטירה, זה נמכרו הילדים. אז בשביל מה? בשביל מה מופיע? איך הם יודעים שנמכרו? בשביל מה מופיע במשרד הפנים שביולי 63 הוא עזב את ישראל? אז אני אגיד לך. נו, הרי הוא נפטר ב-49, לא נפטר ב-63. אני אומר לך משהו שאני לא יודע אם זה נכון, אבל מכיוון שיש פתאום מכל כך הרבה ילדים, יש עשרות. יש למישהו עשרות. מכיוון שמכל כך הרבה עשרות ילדים נמצא פתאום שיש תעודות משני סוגים, א', תושב ישראל ב-63 וב' עזב את הארץ ב-63 או 64. כן. עכשיו איך זה קורה? מפני שלא שלחו את תעודת הפטירה למשרד הפנים. ומשרד הפנים ב-63 עשה מפקד, זאת אומרת רשם את כל התושבים שהם בארץ באותו זמן. הגיעו לשמות האלה, לא, אני לא מדבר דווקא על הילד שלה, כן. הגיעו לשמות האלה וראו שאין רישום שעזבו או נפטרו וכו', אז את כל אלה רשמו עזב את הארץ או נשאר בארץ בשנת 63-64. אין מספר רישום של תעודת זהות, אין רישום של מקום מגורים, אין שום דבר. יש כמה אפסים שם בתעודות. ואנחנו עוד לא יודעים מה זה קרה, איזו הוראה ניתנה שכל מקום שלא רשום הילד, תוציאו תעודה כזו. ואנחנו ביקשנו מישהו ממשרד הפנים שיופיע לפנינו ויסביר לנו את התעודות האלה, כי אלה לא תעודות רגילות. כן. אז על סמך זה, לצערנו, אולי יש בזה אמת, אני לא יודע. המון אנשים אומרים, הנה, יש תעודות שהם עזבו את הארץ. יש צו גיוס, זה סימן שהוא... לא, צו גיוס לא היה. לא, אבל יש כאלה. וצו פטירה לא היה. יש הרבה שמאותה הסיבה שלא רשמו במשרד הפנים את הפטירה, שלחו צווי גיוס, כי הצבא מקבל רשימות ממשרד הפנים, ושם נכללים כל הילדים שלא רשומים כאילו שהם מתו. זאת אומרת, הגיעו לגיל 17. אם היו כותבים... אז המון, המון אנשים קיבלו צווי גיוס, ולא רק זה, המשטרה הצבאית באה וחיפשה אותם ואמרה להורים, אתם מחביאים אותו. עד ששכנעו אותם שהילד מת כבר לפני הרבה שנים. אם היו אומרים ב-56 שהוא עזב את הארץ, אז אנחנו היינו אומרים, כי ב-56 אנחנו עזבנו את ישראל וחזרנו ב-62. כן. אז היינו אומרים, יכול להיות, אבל כאן לא יכול להיות. זה רק, זה לא יכול להיות. אין תעודת פטירה, אין צוות, אין שום דבר. מה שאני רשפיים, אתם לא הסבירים. שקיבלתם את התעודה הזו, יש הרבה שקיבלו ואנחנו צריכים לבדוק את זה. תגידי, אבל לפי התעודה לא קוראים לו יוסף, אלא ידיד. לפי התעודה קוראים לו בן עזד. נכון. עבדול. נכון. אז ידיד זה יוסף? ידיד זה ג'דיד. לא, ידיד זה
שם המשפחה. זה שם המשפחה, זה אולי ג'דיד. בסדר, ידיד, אז כתבו ג'דיד. ושמו ביד, ושם האבא, אבדול. נכון, עשו קיצורים בעצם. קום ג'דיד, כתבו ידיד. כן, שיהיה, הייתה שיהיה. טוב, שיהיה ידיד. זהו, אין לי עוד מה להגיד. מקווה שהוועדת חקירה הזאת יעשה משהו. תודה רבה. גילה סלם? כן, סלם. אז מי זה לא קרוואני רחל? אני אחות אחותי. את אחותה? כן, אני הגדולה. ואת אחות של הילד שנהדר או של האחות? אחות? אני אחות הקטנה, וזאת הגדולה וזאת אחרי ואני הכי קטנה. אני פשוט הגשתי בשמם את ה... וההורים לא... אמא שלי, אמא שלי את הכיסא, היא לא פולדת למדות. איך קוראים לה? גילה סלם. גילה סלם. גילה סלם. גילה סלם, אני מזכיר לך שאת צריכה להגיד לנו את האמת, הכל האמת ורק את האמת. אני אומרת רגע את האמת. בתיק 60/96. אנחנו היינו עולים חדשים, מה שאמרו לנו זה היה גדוש מתמה. מה שאומרים היינו רגע רק... קודם תגידי, מה שכתוב פה, שעליתם ארצה ב-49, זה נכון. כן, נכון. מאיפה עליתם? אני הגדולה. האחות ציביה צנעני עלתה עם המשפחה, זאת אומרת שהיא נולדה בתימן. בתימן, כן. ונלקחה מהמשפחה בשנת 49, כאשר היא הייתה בת שנתיים. וחצי. ממחנה העולים בית ליד. נכון. נלקחה מבית ממחנה העולים לבית החולים בית ליד, מחנה בת, כדי לטפל בה. לא היה לה שום מחנה. אז זהו מה שרציתי לשאול. לא היה לה שום מחנה. איך היא הגיעה ל... היה לה הכל. היה לה פסע קטן. קודם היא... משהו שקע, אני אשכם. איפה היא חלתה? איפה היא הרגישה לא טוב? היה לה פצע במחנה, כן. בתנועת במחנה. היה לה פצע במצע? פצע קטן, שזה היה עקיצת טיטוש. כן. עקיצת טיטוש. מה עקיצת טיטוש? אמרו שנרד למחנה, יעשו לה איזה יוד, או יעשו לה איזה תחקושת או משהו. אז תחקו אותה לבית החולים של המחנה בבית לי. נכון. מחנה ורב נשמע. כן, נכון, כן. עכשיו למחרת הלכתם לבקר אותה? הלכנו לבקר, הייתה בסדר. למחרת עוד הלכנו... לא, לא הייתה בסדר, היא בכתה מאוד. היא בכתה, היא לא שאת אימא. היא לא רוצה לשבת על ידי מי בחדה שהם לא עושים ככל לבן. היא ביקשה שתיקחו אותה. ביקשה לקחו אותה, נכון, הלכות תחקו אותה. היא כבר ידעה לדבר. לספר אותה. לקחו אותה ביום רביעי בערב. טוב, יום חמישי ראינו את הילדה. יום שישי. אחות, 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 אחות. אז לקחו אותה, ראינו אותה בתור יומיים, ירדנו, היא בסדר, הייתה ברוכה תבוא אלינו. אז אחות תחפה אותנו ולקחה אותה. לא נתנו לנו לקחת אותה. יום שבת ירדנו, אמרו מתה, היא כותבת ביד. שביה סנעני מתה.
מי זה היא? האחות. כתבה לכם פתק? כתבה בית. או בתעודת העולה? לא, היא עשתה בית שלה. שבעצם אני מתה. לא הגיבלנו, לא אבל, ולא גגלנו, ולא לקחו לגרדות שלה, ולא מחגו אותה בכלל, עד שאנחנו הסתגלנו לבטא. מתי בדיוק באתם מתימן? באנו ב-2009. כן, אבל את זוכרת מתי? חודש. וזה חודש? לא, אני זוכרת שבאנו ב-2009. אחרי החגים? לפני ראש השנה. לפני ראש השנה. לפני ראש השנה. זה לא יכולנו להתאבל עליה, כי שזה היה חג. כן, לא אמרו לנו אפילו לצדר, כי לא גברנו אותה ולא ראינו אותה, אלא מישהו מת, היו גורים ברמגור. ולא התעניינתם אחרי זה, איפה היא כמורה? אבא שלי התעניין, איפה הוא הולך, הוא לא יודע עברית, הם אמרו מתה. לא, איפה גבר שלה? מתה, דוחפים אותנו. לא נתנו לנו אפילו לראות ולא להסתכל, לראות אבנו. אפילו לא מחבו אותה מן הלגרדים. רק רגע, רק רגע. אני לא זוכר. היה את העשרה. אני רוצה לשאול אותך, אתם כאשר הייתם בבית ליד, ידעתם שיש איזה בית קברות על יד בית ליד? לא. לא הלכו לבית הגבול. ידעתם, הלא מתו אנשים שם. לא ידעתם איפה קוברים אותה? לא ידענו בכלל, אבל לא אמרו לנו שהיא מתה, אלא אמרו מתה בניח שנה הגענו. אבל לא גברנו אותה, לא התאבלנו, לא ישבנו שבעה, לא מחקו אותה כלום על הגרפיס שלה, נתרודה. יש אולי את תעודת העולה של ה... תעודת העולה, שאבא שלי נפטר זכרנו, ברכה לקחו אותה. לקחו אותה. יש לכם איזה ניירות, מסמכים, תעודות אחרות? אין, אין. כן, אנחנו אתם אמרו. לא התחפשי לך, ולא יודעים שבנו, לא יודעים שבנו, אדריש. באבגילה, כן? כן. בבית ליד היו הרבה תימנים. כן, נכון. באוהלים, נכון? נכון. את זוכרת או יודעת אם היו עוד מקרים כאלה בבית ליד? היו הרבה מקרים. כן? היו הרבה. מה הם עשו? כן. הם היו מאמינים, מה שאומרים מת אמת. מת, אז זהו. אז מישהו מת אמת, היו מתאבלים. כן. היו גורים ברמגול. אז הוא אמרה, הבן שלך מת, והיו הולכים לבית הגבורות. ושלכם לא... אנחנו לא גרו ברמגון, לא התאבלנו, ולא מחגו אותה, אפילו לא מנתעודה, ולא מנגרדיס, עד שהגענו אפילו ל... להרצליה. אתם קיבלתם צו גיוס אחרי 17 שנה? לא. לא. היינו עד גרדיס שלה. שהעבירו אותה לבית חולים בחדרה? לא, לא, לא הייתה בחדרה, הייתה בבית ליד. היא הייתה יותר, היא הייתה ילדה שלישית? כן, היא ילדה חמישית. חמישית? אם היא מעלה אלה שתיהם, אנחנו שתיהם נשואות, והיא הייתה חמישית, הייתה בת שנתיים הזה, שנכנסה מתימן. כן. עכשיו אנחנו פה 46. אבל בכל זאת אתם גרתם בבית ליד, לא יודעים שעשו לוויות לנתניה למשל. אנחנו לא ראינו שום לבית. לא שמעתם, לא שמענו, לא ראינו. לא אמרו לנו, לא ידענו, עולים חדשים יותר מזה. אתה יכול להגיד לה יום, לילה, לילה, יום, הוא ימאמין. אנחנו פשוט האמנו להם בצורה עיוורת. לא ידענו שמשגרו אותנו. לא האמנו בזה. טוב, סליחה. אני לא מדבר על אמונה, אני מדבר על מה ששמעתם. האם אמרו לכם, כי... יש בוועדה הציבורית, אני חושב, ראשון בוועדה של התימנים, שמסרו להם שהיא נעלמה מבית חולים בחדרה. לא הייתה בחדרה. אני רוצה בבקשה לדבר. לא רציתם כל הזמן לשמוע פרטים, עכשיו יש פרטים. בסדר. אולי הם לא נכונים, אנחנו לא יודעים. בסדר. אבל... כתוב פה שהיא נפטרה בבית חולים בית ליד והובאה לקבורה בבית העלמין בנתניה. טוב, זה הם קיבלו, זה הם שלחו. אבל למה לא... זה הם שלחו רק עכשיו. כן. למה לא... אנחנו נתאבל פה את הזמן. למה לא התאבלנו? למה לא לקחו גרזית שלה? למה לא נחבו אותה? רגע, כבודו, אני ואימא שלי ישבנו בפתח הבית חולים מהבוקר, מ-6, הרי אתם צריכים לבשל אוכל, ישבנו לי, יש חדר אוכל. ישבנו לי בפתח בית החולים מהבוקר
עד כמעט לפנות ערב אנחנו יושבים בחוץ. אנחנו בבקשה תגיע תנעני, מי שנכנס מי שיוצא. תגיע תנעני בבקשה. אנחנו מי שנכנס אומרים, עושים לנו. לא יודעים, לא יודעים. אבל ראיתי במעיניים שלי, כבוד השופט, שהוציאו ככה ילדים, ככה, מחוסים בשמחות, לכיוון הטרנזיט, וירדו ונסעו איתם. ואנחנו יושבים, ראינו אין, הסתכלנו כבר מהחלונות, לא ראינו שום צביעה. לא נתן לנו להיכנס, לא נתן לנו לראות, נוספים בנו, שום דבר רק מסלקת אותנו. אבל כשנכנסנו יום שבת, וכבר היה ביקור, השכבנו בשש. הסתכל מהחלונות, אולי טבעיה, אולי פה, אולי טבעיה פה, אולי אחותי פה. לא ראינו בחלונות, המיטה שלה בחדר שם הרי. הפרוזדור היה קטן, אחות יושבת ליד השולחן, ואנחנו נכנסנו, בבקשה טבעיה צנעני. לקחת מחברת, כי כותבת, טבעיה צנעני, ביתה יום שישי. זהו, מה? לכו ביתה. גברת, אבל היא הייתה פה, התחלנו לבכות, אמא, זה ילדה פה, הייתה פה, זה שום דבר. לא ידענו עברית. לא ידענו כלום, דחפה אותנו, לא הביתה, כלום. זהו, יצאנו החוצה, אנו לבכות, אין ילדה, אין קבר, אין לוויה, לא מחקות המתעודה, היו אז נותנים תלושים, ביסקוויטים, דברי אבקת חלב, מנות של המיטה של התינוקות, היו צריכים להחזיר את המיטה, לא לקחו את המיטה. וכשעברנו מבית ליד להרציליה, אז שאל אותנו, המנהל שואל את אבא, אדון צנעני, כמה אתם? לא, זאת לא נחשבת כיוון שהיא נשואה. אני ואחותי והיא. אתם חמש נפשות. אמר לו, לא, אנחנו לא חמש נפשות. אנחנו ארבע, שתי הבנות, אני ואחותי, אני ורחל. אמר לו, איפה החמישי? אמר לו, נפטרה. אמרתם נפטרה, אתם אמרתם שהיא נפטרה. אז הוא אומר, עשה פס המנהל, ככה כך, וכתב נפטרה. זה סוף החדשות. פס על תעודת העולה. לא, שם שונה בתעודת העולה. כן, בתעודת עולה. זה על סמך מה שאתם אמרתם. זה מה שהוא אמר לנו, אז המנהל שלי בבית ליד, ושעברנו להרציליה. ואז המיטה שלה נשארה, היו צריכים לקחת את המיטה, להחזיר את המיטה לבית תינוקות, לא לוקחו את המיטה. ילד שמת, לוקחים את המיטה. ומרחקים אותה, וגם נותנים את התעודת פטירה, וגם קוראים ברמקול, משהו, לא קראו ברמקול, לא קראו כלום, לא שום דבר. אבא שלי לא ידענו עברית, פנה מסכן לכל הגורמים, כל מיני מקומות, עם תחנות המשטרה. אדוני המשטרה, אולי אתי אני יכול להגיד את הבת שלי, צביה צנעני, מה קרה איתה? קראו לה בערבית, זוביה, זוביה צנעני. אמר, אדון צנעני, יש לנו רק לנחם אותך, כנראה שנפטרה. אבל מסמכים אין, ולא ידענו, פתאום הרישום שלה נעלם, כבוד השופט, הרישום מספר תעודת זהות, אני לא יודעת איך זה נעלם מספר הזהות שלה. מה מספר הזהות שלה? שלי 30668667. את, מה שמך בבקשה? שמי צנעני לבנה. אבל הם כותבים פה, לא בצדיק, הם כותבים את זה בסדר. אלה כותבים בצדיק. זה גברים מגנו לבנה או לא? התור המספר אצלה שש. שש. רגע, תגידי עוד פעם את המספר בבקשה. שלוש, אפס, שש, שמונה, שש, שבע. ושלח אותי בסוף שש. שאימא... יותר צעירה. איך קוראים לה? קרבני רחל. אז שצריך היה להיות... של אבא שלי ארבע, של אימא שלי חמש. של אבא שלי ארבע, של אימא שלי חמש. אז שצביעה עם שמונה בסוף צריך היה להיות. אז גם לא מצאנו, חיפשתי פעם אחת במשרד הפנים, ישבתי יום אחד שלם בהרצליה, לחפש. אין לי ידיעה מה היה מספר התעודת זהות של אחותי. אין לי ידיעה. אחותי הייתה בריאה, כבוד השופט. בריאה בשלמה, היה לה עקית הזאת. טוב, רגע. לא רוצים את הסיפור שוב, אנחנו שמענו. אני רוצה לשאול אותך, רק את אמרת שישבתם על יד הדלת. כן. לראות מי יוצא כל השבת מבני. כן, לא כבודו, ישבת, באנו מהבוקר יום שבת בבוקר. עכשיו יום שישי, במו עיניים שלי, וביום חמישי שראינו את הילדה, הרי הוא תיאה אותנו וישבנו בחוץ, כי התחלנו לבכות בחוץ, למה הילדה פחתה. איך שנכנסו הילדה יושבת ככה במיטה, ככה במיטה, איך שאנחנו נכנסים, אז הילדה אומרת, אמא, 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 נדלש, נדלש. אני לא יודעת, אתה לא מבין את זה, זה בערבית, זאת אומרת כפרה עליך, אמא, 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 אמא,
האחות ואמרה, לך הביתה, לך הביתה, לא ראינו רופא. לא, אבל אני שאלתי, את אמרת ש... ישבנו בחוץ וראינו ילדים... אני אחרי אחר, כל הזמן את מספרת, ואני רוצה להכניס מילה ככה בשביל אותה פרט מסוים. כן. ואין לך סבלנות, את רוצה, זה הכל... זה כואב לי, אתה מרגיש זה כואב לי כאילו זה היה היום. רק פרט קטן, את אמרת שישבתם על יד הדלת וראיתם כל הזמן מוציאים הילדים ואפילו יראה עם הצעיף ש... כן, מכניסים ככה בעמידה, כן, ככה. ושמים אותם בטרנספורט. כן, בתוך זה מגן דוד או זה... מכונית. מכונית. כן, מכונית. הילדים היו חיים או מכונית? הילדים היו חיים, חיים, בעמידה לא מעמידים ילד שהוא משם. חיים. חשבתי ש... אם מת, אז לוקחים אותו ככה. לא, מת לוקחים אותו ככה. אבל אי אפשר להעמיד ילד מת ככה. מהרופאים, המיילדת, אני לא יודע מה, אני לא זוכרים. אין זה בתימן ידן, לבוא. היא נולדה בתימן. רופאים, לא ראינו שום רופאים. רק אחות שהייתה בפירוסדור ולא יותר. את זוכרת אולי שמות של אחות, רופא, משהו? לא, לא. אני זוכרת רופאים שעבדו שם, אבל כבר מת אחד רופא. כבר מת, הוא היה אחת במשען, אני עבדתי במשען והכרתי אותו, אבל הוא עבד שם, אחר הוא לא דוקטור כהן, אבל הוא עבד שם, אבל לא יודעת בדיוק מה היה ידוע, אבל הוא כבר נפטר. זה היה כזה, אתה יודע, קצר, לעניין וקצר, אבל מדוע באה האחות אלינו ולבקש, היא רוצה לקחת את הילדה? הרי אנחנו לא ביקשנו שתקחו את הילדה. בגלל העקיצה במצח, לא? היא לא הייתה עקיצה, זה סתם, אתה מבין? זה קצת קומפרזי יורד. סתם היא הטיעה לנו, אז זה אומרת לנו, כאילו תטפל באיזה יור, ותספר אותה. אבל הילדה לא תצריך הסיפור לספר אותה, הילדה הייתה בהירה והייתה יפה, הייתה בעת של אימא. אז אני מבין ש... האחות היה לה פצע במצח, ואחות שלי, ואחות שלה, ואחות של המחנה עברה באוהלים, או שאתם קראתם לאחות שתראה מה הפצע? כבוד השופט, ככה זה היה. תשובה פשוטה. כן, אז אני רוצה לספר. האם האחות עברה ככה בין האוהלים ובדקה, ואז היא נתקלה באחות שלכם עם פצע במצח? לא, כבודו, אני רוצה להגיד לך, אנחנו לפני שנגיע לאוהל, יש כזה שבידו אותנו כוס תה ועוגה בבית ליד, ואחר כך ללכת לאוהלים. זה מין מקום כזה, מין חדר כזה גדול, שנותנו כוס תה ועוגה. זה היה תכף כשהגעתם למחנה. תכף שהגענו. אז שהגענו, מיד האחות באה מחייכת אלינו, והציעה שהיא רוצה לקחת את הילדה. ומיד לקחו אותנו אחר כך לאוהל שלנו, ואמרו לנו, התקנו אותנו מחנה וב, בית חולים מחנה וב. למחרת ראינו, אין ילדה. ראינו אותה, ואחרי יום זה נעלם, זהו. תודה רבה לך. בבקשה. נעידה בתיק 52 על 90.
תצטרכי. כן. שושנה כוכבי. כן. זה את? כן. כן. נעילה בתיק 52 על 96. אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. עכשיו... אני לא שומעת, יש לי בעיה באוזן. אולי זה הבת שלך? כן, שושנה. תשבי על ידה. ותחזרי למה שאנחנו שואלים. בסדר? ש... אתם... המקרה שלכם מתחיל עוד בחשד, כן? כן, כן. שם הגעתם לחשד, את הגעת עם ארבעה ילדים לחשד, כן? כן, כן. לקחו ממך שלושה, כן. כאשר הגעתם, כן. ואת הקטנה השאירו עם בעלך באוהל, כן. את שלושת הילדים לקחו לחדר, חדר קבלה, כן. מין דבר כזה. אני הייתי איתם. את היית עם שלושת הילדים. כן, והילדה הזאת הייתה עם אבא, בסדר, כן. הקטנה. היא הייתה הקטנה? כן. אבל כמה היא הייתה? בגיל שישה חדשים. היא נשארה עם אבא. כן. עכשיו, כאשר היית עם שלושת הילדים בחדר הקבלה, כן. אמרו לך, תראי, את צריכה להשאיר אותם פה וללכת לאוהל אל בעלך. כן. נכון? כן. אני לא רציתי. אז את כותבת, צירפתי לעזוב את המקום, ואז איך הלכת בכל זאת? אחד מצד שמאל ואחד מצד ימין. מה זה אחד? אחד? אנשים. גברים. אנשים, ככה חזרים כזה. כן. ואחד דחפת מן אחורה. תלכי לאהל, הילדים יישארו פה. אנחנו נטפל בהם. אז היית מוכרחה ללכת. בכוח. כן. בכוח. אחת דיב היה בסד צמות שלי ואז... לתתי להם... כן אז בבוקר, זה היה יום אחד, בבוקר למחרת... כן, למחרת, כן את חזרת לחפש את הילדים כן ומה מצאת? מצאתי הילד בגיל שש ערום, עלי רגוף לא, הוא רק ראה אותי, הוא אומר אמא, אמא, אמא רגע, רגע. אני אמרתי לו שקל, שקל. היו שם שלושה ילדים, לא? כן. אז מצאת רק אחד? אחד מצאתי. שניים. את כתבת במכתב שמצאת שניים, את הילד והילדה. זה היום הראשון, אם מצא אחד. היום הראשון מצאתי רק אחד. זה היה הבן סלם, כן? כן. לא, מצאתי את זכריה, יחיא היה.
את השני מצאת ביום השני? את הילדה. את הילדה. לא, היום השני מצאתי את זה. יום היום אנחנו מחפשים. בסך הכל מצאתם בן ובת, בצלם לא מצאתם. כן. הבן והבת מה ישמה? אז בית היה מה רביה, סודיה. סיביה, כן. זכריה וציביה. סיביה. בסלם. בצלם לא מצאת. לא מצאתי. מתי מצאת את סיביה? מצאת אותה רק אחרי 3 ימים. אחרי מה נעלם הילד לא ראינו אותו. 3 ימים אנחנו מחפשים אותו, והם אומרים לנו, מת. אמר בעלי, איך מת? אני ראיתי אותה בשעה בערב, לא תנתי לה אוכל מן האוכל של התימן, איך את אומרת מת? היה קושיות מטפלות. היא אמרת, אסמע, דיברת אותה בערבי, הוא מאחזו בסעד אינטל. מה נדעי לאיפה לקחו אותה? הם לקחו את צהר. גם בשעה 2? כן, הילד. טוב, על השניים שנשארו, את אומרת ש... אבן נשתולל, אמרת לך ככה, נשתולל, לא תנמקות לעצמו, יצא לה דם מן האף, מן הפה. אחר כך באו רופאים ושומרים והכל, הרגיעו אותו, עשו לה זריגה או מה עשו לה, אמרו בואו אנחנו נראה לך איפה את הבת שלך, למה נחפש את הילד. רגלו לה את הילדה, נשארת לה מן השעה בערך 12 עד שקעת השמש. אז לה ילדה. מה עשה? היה לה אינפוזיון. למי? לילדה, בגב ככה, הוציא אותה מן עליה, הוא לקח אותה פה, הוא הביא אותה לי ללהל. בציביה? סביה. אמר לי, תשמרי על הבת שלך, הילד הלך. תראי, אנחנו נראה אותה. אבל הילד הלך זה גם זכריה. סל, רק סל, סל. זכריה הוא סביה גדול עדי בלהל. תסלחי לי, אנחנו מתבלבלים, את גם כן קצת מתבלבלת. כן. היו 3 ילדים באוהל המחנה. כן. אחד זכריה. כן. וסלם. ציביה. וסלם. וסלם. כן. עכשיו, לפי מה שכתבת פה, הבן סלם נעלם. כן. לא ראיתם אותו. לא ראינו אותו. ראיתם את זכריה וציביה. כן. ובשקט, בשקט, בחשאי את כותבת, כן, לקחתם אותם לאוהל. כן. אז יכולים מזכריה וציביה לשכוח לרגע. הם אצל האבא, כן? כן. איך קוראים לזה? חשב. לא, בחדר הקבלה אצל האבא. לא, הם באוהל. באוהל, כן. באוהל, סליחה. עכשיו, סלם לקחו יחד עם עוד כמה ילדים, את יודעת מה עשו איתם? אמרו לנו, קודם ללכת לחפש אותו, אמרו לנו נו מת. אמרו שמת? כן. כן, ואחר כך... אמרתי למני בעלי, תראו לנו, או הוא חי אלא, או הוא מת או הגבר. תראו לנו. כן. אמרו, תלך לבית החבר ושומרים על המתי. כן, בית הקברות. כן, לא. לא בית הקברות. חדר מתי. חדר מתי. כן. היה שם שומר אחת מן הבארע, תמני היה. הוא אומר לי, אמרתי, אני רוצה לראות את הילד שלי, גלו לנו מת, והוא הביא אותה לכאן. הוא אמר לי, לא כתבנו את זה. לא כתבנו את זה. הוא אמר לי, يا أمي لا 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 تنو شبو عايم لا لا تنو يا ليلي لا بنات ولا بني هم موت حبيبتي لك حمتهم لمجرة الطيارة لعدن كيف لعدن كيف لعدن كيف لعدن مشان لك حم بنات وبني يبيعهم مخليم أطلع لا يبيعهم يا أمر لك يهودي أو غير يهودي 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 تأمني היה שומר בחדר מתים. זאת אומרת, מישהו אמרו לך חלק שהוא מת, והוא אמר לך שכאילו לקחו את הילד. כן. ומה אמרה לך אותה מטפלת כושית? היא אמרה בשעה 2 לקחו אותו. בשעה 2 לקחו אותו. כן.
אחרי שחיפשתם בחדר המתים או לפני ש... לפני. אז בסוף, בסוף הסיפור, לקחו את צלם. ואתם לא ראיתם אותו יותר. לא ראינו אותו יותר, בכלל. אבל מה עם אולגה? אז כתבת משהו על אולגה. כן, מה היא אמרה לך? אחר כך... אולגה הייתה רופאה? לא, הייתה... היו אומרים לה, אני אנגלית. הייתה עוברת על המחנה. על המחנה, עם שוט בידם שלה. מחי ג'ל. אבל היא שאלה אותה. פוחדים אפילו. פוחדים אפילו לשאול אותה. כן. אני נכנסתי... מה היא אמרה לך על סלם? היא אמרה, היא לא יודעת, לא הייתה העסק שלה, לא עם ילדים, לא עם בנות, לא עם אנשים. היה השוט בידם שלה, רק מישהו עושה הפרעות. אולי נכנסת אליה, למחנה, הייתה מתים, אלא הייתה... חפשת את הילדים שלה. חפשת הילדים, מישהו עושה הפרעה, הייתה לא תנת לה בשוט. יותר לא נכנס למקום הזה. אבל בכל זאת, כתבתם פה... כן. שאפילו שהיה לה שוק והיא לא התעסקה, היא אמרה לכם, תלכו לעדן, תלכו לעדן, ואם לא תמצאו שם את הילד, תיסעו לישראל ושם תמצאו אותו. כן, זה לא אמרת. שהוא כבר נמצא בארץ, כי... לא, היא לא אמרת לנו לעדן. אולי אני נשמלתי ב... היא רצה להתפטר מכם, אמרה לכם, הוא כבר בארץ? בסדר. אתם תיסעו לארץ ותפגשו אותו, נכון? היא אמרת לנו ככה, אמרת לנו... אל תשבו כאן לפריע לעצמכם, שכאן לכו תסלמו. תסלמו לארץ ישראל, ושם תפגשו אותו? ושם תפגשו אותו? כן, אמרת לי, אם הוא נכנס עם ילדים, כמה שהיו יפתחו מן האהלים, גלו נום יתומים, זה לא נכון. היו אומרים אינם יתומים, יתומים, וזה לא נכון, היו לוקחים אותם בכוח על ההורים, מעלימים אותם. רציתי לשאול, את אמרת שהוצאתם לציוויה את האינפוזיות מהגב ולקחתם אותה. כן. זכריה גם היו לו אינפוזיות? לא, לא, היה בריא, היה עומד, מחכה, ויראה, אבא אולי. וציוויה כזו? אה? לא, היא נפטרה בעין שמר. נפטרה. ולגבי סלם, כתבתם במכתב שבעלך ראה אותו באחת המחלקות. כן, הוא ראה את הדברים שלם, אין לה כלום. למחרת הוא הלך לתוך הביטון הזה. ביטן. הוא שואל את הסומלי, היה אחת קושי. סומלי. הוא שאל אותה. סומלי. כן, הוא שאל אותה. אוכלי הגולה לסלם על אוכל, מה תחות מחג התימן, אוכל, לא היה אוכל אותי, היה אוכל רק מה היו לא תנים לשכנים, מה הכל היו לא תנים לילדים שלהם. אמרת סלם, מה שוהנה, אחדו בשעת אינטן. הוא לא פה, לקחו אותו בשתיים. לקחו אותה בשעת אינטן, בשעה שתיים, אני לא יודעת לאיפה. אבל תגידי לי, שושנה, מה קרה עם צליה שהיא נפטרה? הגענו לעין שמר, היה לה... אנגינה. אנגינה? כן. אחר כך אמרו לי מן האהל, תעלי אותה למחנה א', הרופא שמה, הוא ייתן לה תפוס. כן. מנחת אחת אני פיחתי, מנחת אחת אמרתי אותה. אני לא אביא אותה מן הידיים שלי. כן, נו. ידי לה רפואה או לא ייתן לה רפואה, אני לא אביא אותה מן הידיים שלי. הרי היה תקדים לזה. כן. הגיעתי לרופא, לקחו כדור, שברו אותו, עשו כפית על כפית, ככה... אבקה. כן, אבקה. לתנו לה עיניים לגרון. כן. אחר כך אמר לי הרופא, מחר, תביא אותה. עוד הפעם. כן. הלכתי הבית על האהל, חזרתי בחזר על האהל, שואלים אותי, אנחנו היום בלאהל, אמרתי, לתנו לה כמה גמח ככה, בכפיות ועוסקו אותה. עד הייתה, מן קודם, הייתה שותה קצת חלב, קצת תה, אחר מה לתנו לה את העבקה הזאת, נתנפח לה יותר, ולעדת רזתה לשתות. אז היא נפטרה אצלכם, באוהל? לא.
אין דרוב הנפטרה. אבל אתם קברתם אותה. כן, עליתי אותה למחרת, כי שמה הילדה כדי לא מדברת, לא יכולה לשתות כלום. אחר כך הוא אומר לי, הרופא, אנחנו לוקחים אותה לבית חולים. אמרתי, אני לא אביא אותה לבית חולים. אני לא אביא אותה. מה אתה תגח אותה? לכו תחתכו אותה, אני לא אביא אותה. תשאר פה, תמות בידיים שלי, תחיה בידיים. כאשר היא מתה, איפה קברתם אותה? איך? איפה קברתם את זה? בקרקוב. אמרו לנו, אחר כך לקחתי את הילדה מייתה בידיים שלי. בקרקור? את בטוחה בקרקור? בקרקור. את היית בהוויה? לא, לא הייתי. איפה הייתי בהוויה? מי טעה בהוויה? לא נתנו אותה, והיה מתים על ידיה. כי אנחנו ביקרנו בקרקור, לא ראינו קברות של ילדים. אולי... האבא לא היה וגם את לא? לא. מי לקח אותה כשאני... אז מי לקח אותה בקרקור? היה מכונית. ככה קטנה. חברה קדישה. מטר מה הייתה. וזה? וקדיש שלוש, ארבעה עם התחליטים, עם הכל. שמתי אותה בתוך המקום, אמרתי לה, הודעה, אללה בעד אומי. אמרתי לה, תלכי אחרי האמא שלי. וזהו, חזרתי בחזרה ללאהל. טוב. תודה רבה. היא בריאה. אפשר להשתקע רבותה, אין על הרבות הפשעה? יש עוד מישהו? מישהו של הכל. לא שוכל. מעיד מר אשכנזי מרדכי בתיק 54/96. רציתי לשאול אותך אם גם אצל אשכנזים היו מקרים כאלה שילדים נעלמו. אשכנזים מטורקיה. אני מטורקיה. אתה לא אשכנזי. רק השם הוא אשכנזי. לא. זאת אומרת האמת שאבא של סבא שלי, הסבא של אבא שלי פה מרוסיה. בסדר. טוב, עכשיו... אתה ואשתך אלגרה הגעתם מטורקיה לחיפה בתאריך 6 בנובמבר 1949. נכון. ותכף הובדתם למחנה העולים סן לוקאס בחיפה, אבל... אני חושב שזה לוקאס. סן לוקאס. לאחר כמה ימים הובדנו לבית חולים באר יעקב. נכון. בית עולים. בית עולים, סליחה. נכון. טוב, אשתך הייתה בהיריון, ומפה אנחנו רוצים את הסיפור מפיך. הייתה בהיריון כאשר אתם הייתם בבית העולים בבאר יעקב. נכון. עכשיו, היות שאני באתי מטורקיה ונורא התלהבתי מהמדינה, ואני רציתי לשרת בצבא. דבר מהמדינה. אז... התלהב מהמדינה, ורצה לשרת בצבא. כן, גויסתי לצבא ב-15 בינואר 50, גויסתי לצבא, ואת התאריך המדויק של הלידה אני לא זוכר בדיוק, אבל זה היה... אחרי שהלכת לצבא. כן, נכון. מספר ימים. מספר ימים, עד שבוע משהו כזה, שנודע לי שאשתי הייתה בבית חולים יולדות, אז הלכתי לבית חולים יולדות ביפו, דג'אני. כן. עכשיו אני שמתי לב שרציתי שחרור מהצבא, לא רצו לתת לי שחרור, לא יודע למה, התעקשו הרבה. למרות שאחר כך שהיו לי ילדים והייתי עוד בצבא, הם נתנו את החופש מיד. אז הייתה מלחמה, רצו כל חייל ב... מלחמה, 50 כבר לא היה מלחמה. מה? כן, בר יעקב הם ילדו בדג'אני.
כן, אז הגעתי לבית חולים זעזני, מה שמעניין שם בכניסה היה מין בודקה כזה, ושם ישב מישהו, אז אני לא דיבר בעברית טוב, אבל דיברתי שפתית, הוא היה מרוקאי, כנראה דיבר שפתית, ישר בפנים אמר לי שהילד מת. שומר בשער? מין מודיעין כזה, מין כזה בודקה, בכניסה לבית חולים, כן, בכניסה ממש. ואז הוא ישר אמר לי בפנים, הילד מת. אז אני ברור שקיבלתי את זה לא טוב, והייתי מבולבל, וגם עולים חדשים, ולא יודעים לדבר עברית. זה היה הילד הראשון שלך? ילד הראשון, כן. ואז הלכתי ופגשתי את אשתי, וסיפר לי שהילד נולד, והיא ראתה את הילד, פעם אחת. ולמחרת היא שאלה מה עם הבן שלי, למה לא מביאים אותי להניח אותו, אמרו לה, ילד מת. זה מה שהיא אמרה לי. ואף רופא, אף אחות, אף אחד לא דיבר איתי. לא מסרו לנו, זה לא מסרו, לא... אתה חיפשת איזה רופא או אחות לדבר איתם? כן, כן. כן, לא התייחסו בכלל. בכלל לא התייחסו. ולא הייתה ברירה, אנחנו גיבלנו את זה, אני לא יודע, אין לנו ניסיון, לא היה לנו ניסיון למקרים כאלה. באתם מסמכים? לא, שום מסמך, שום מסמך, שום הודעה, שום דבר, כלום. ההודעה היחידה שקיבלתם הייתה מהאיש הזה בחדרון? כן. שאמר הילד מת. כן, נכון. תגיד לי, אתה שאלת אותו, אתה לא יכול לשאול אותו, שמע, הילד שלי, מה איתו? כי הוא לא מכיר אותך ולא יודע מי הילד שלך. אתה צריך להגיד לו שם, נכון? כן. אמרת לו שם של ילד? לא, כי עוד לא שם לו שם, לא הגדלה. אמרת לו שאתה אשכנזי? כן, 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 בדי, בדי, בדי. הוא חיפש בניירות או משהו? ברשימות? הוא ישר לא חיפש ניירות, הוא כנראה תראו אותו, אני הייתי במדר צבא, כנראה הכל היה מתוכנן ביחד. תראו אותו כנראה, הכינו אותו כנראה. איך שהוא ראה, זה, זה, זה. זהו, ישר אמר לי הילד, בית וזהו. אשתי ראה אותו פעם אחת. עכשיו, מה שמעניין, כשנולד לאחר השנה עוד ילד, אז אשתי אמרה לי, הילד הראשון היה בדיוק כזה, בדיוק כמו שהילד שנולד עכשיו. טוב, הוא אחיו. כן, נכון, אבל לא תמיד דומים, כן, אבל היא אמרה, זה בדיוק כזה. עם הילד השני כבר לא נתתם אותו לבית חולים. לא, כבר היה ניסיון. איפה הוא נולד? לא בדג'אן? לא. איפה? ילד השני נולד בבית יולדות בכפר סבא. בכפר סבא הילד השני נולד. למה? עברתם לכפר סבא או משם? כן, אנחנו מבאר יעקב הביא אותנו לרעננה. לאן? רעננה. רעננה. בית עולים רעננה. והילד נולד השני בכפר סבא ולא היו בעיות. לא. בבית חולים ברעננה, הילד נולד. הם גרו ברעננה. אתם גרתם ברעננה? אנחנו מבית עולים בר יעקב, העביר אותנו לבית עולים רעננה. לבית חולים. בית עולים. הילד נולד בכפר סבא, אתה צודק. לא קיבלתם איזה צו גיוס אחרי 17 שנה? איזה מכתב בקשר לילד? לא, כלום. לא, לא קיבלנו. לא הספיקה להעניק אותו, לא קראת אותו פעם? לא, לא, לא קראת פעם אחת וזהו, יותר לא ראת. עכשיו אני יכול להוסיף שבאותו תקופה שהיינו בבית עולים בבאר יעקב, שמעתי על עוד שתי משפחות טורקיות שאמרו להם שהילדים מתו, שמעתי. כן, אני אולי יכול לנסות אולי לאתר אחת מהמשפחות ואולי יבוא למצוא את אותו משהו. אם הוא יבוא, זה נשמע. זה מוסיף חוזק למה שאתה אומר. תגיד לי, באר יעקב היה מסודר, ערוך בשביל לידות?
היה שם בית יולדות? בבאר יעקב היה מין בית חולים. לא ילדה בבאר יעקב, היא ילדה בדג'אני. בדג'אני. לא היה בית יולדות, היה... בבאר יעקב יש בית חולים לנפש. מעניין שהעבירו לדג'אני, זה לא צריפים פה, זה לא יכול להיות. זה לא רחוב. כן, נכון. אתה יודע אולי למה לא העבירו את האישה כשהיא ילדה לצריפין? היה גם מצריפין בית יולדות. זה על ידכם. לא, אני יודע שברגע שהיא הרגישה שצריכה ללדת, היה אמבולנס והיה אותו... הוא לקח אותה לדג'אני. לדג'אני. מי שזוכר אותו השנה גם בדיוק היה שלג. כן, כן. גם המשפחות האחרות לקחו את היולדות לדג'אני? בקשר לזה אני לא יכול להגיד, נדמה לי ש... אתה לא יודע. כמו שאתה אומר שהיה איזה... היה בצריפין? כן, אני חושב שהיה שם. יכול להיות שצריפין היה מלא ולקחו אותה לדג'אני? יכול להיות, אי אפשר לדעת. טוב. אני חושב שבכל מקום אני אותו המנגנון. כן. זה נכון. טוב. תודה רבה לך, מר השקר. זהו, תודה. זה 56, מרינה. מינס. מינס. שם מינס. מינס חליטורה. מינס. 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 העד הבא, מר אביגדור מינס, 57 על 96. זה היה כבר עתיק אצלנו, כן? זה... גברת יונה שר אבי, מה היא בשבילך? היא אשתו של אבי. אשת אביך. גרושתו של... כן, אז אתה בא למסור דברים נוספים על הדברים שהיא מסרה בפנינו? אני חושב שכן, זה יכול להעיד. היא הייתה פה. כן, אתה יודע שהרי העידה בפני הוועדה. כן, כן. על אותו עניין. כן, כן. אתה לא באת בקשר לילד אחר. לא, לא. בקשר לילדה צביעה. כן, כן. אז העדות בתיק 57 על 96, ואני מזכיר לך, מר אביגדור מינס, שעליך לומר את האמת, את כל האמת, ורק את האמת. עכשיו, מה אתה רוצה להוסיף על מה שסיפרו לנו? עיקרי הדברים, אתה אומר, הם שמינס צביעה, היא בת ליחיה ויונה מינס, כיום קוראים לעצמם שרבי. גם אתה קורא לעצמך שרבי? לא, לא, נקרא בעצמי מינס, כמו שרשום אצלכם. שרבי זה מנישואים, כן? שרבי זה מנישואים של... יונה. אבי ויונה התגרשו, ויונה התחתנה משהו פעם. עם שרבי. ברור. טוב, אבל אתה נשארת מינס. עכשיו... עכשיו, הילדה סייר... כעבור זמן של כשנה באו זוג אנשים מבוגרים וביקשו שאבי יחתום על מסמכי אימוץ. והכוונה הייתה לילד, או לילדה, אני לא זוכר את השם. צביעה, ילדה צביעה. כן, הזמנים פה הם לא מאוד מדויקים, זה זמנים של... שאני לוקח אותם מאנשים מבוגרים, אבל זו תקופת זמן מאוד ארוכה מעבר למה שהם היו במחנה עולים אטלית. זאת אומרת, יותר משנה? זה יותר משנה, אפילו יותר להערכתי, אפילו זה מתקרב לשלוש שנים, אבל זה ברור מעבר לכל ספק שזו תקופה ארוכה מאוד. רגע, אני רוצה לשאול משהו להבהרה. הצביעה היא הבת של האימא החורגת שלך, של יונה, של האשתו הראשונה של אבא. כן. היא אחות מהאבא. כן. זאת אומרת שצביעה היא אחותך לא מהאימא שלך, אלא מהאבא. כן. ואתה בא לה, ויונה, האימא שלה, של צביעה, העידה בפנינו לפני כחודש. כן. ואתה בא להשלים לגבי צביעה, אחותך החורגת, נכון? אני לא יודע אם... כן, אני בא להשלים. אני בא להביע את גרסתי כמו שאני מבין אותה ממה שאני חקרתי אנשים. תודה. אז עכשיו... מה אתה אומר? יש...
אחת אמרה שאביך חתן, ודוד שמך אמר שאביך לא חתן. ואתה אומר, בכל אופן, בלי לשים לב למה שנאמר קודם, שבכל מקרה בפרשת דנן לא מדובר שהילדה נפטרה, למרות מה שוועדת שלגי אמרה במסקנות שלה. כן, זה... עכשיו, מי אמר שהילדה נפטרה בתיק הקודם? האמא אמרה שלגי? אנחנו קיבלנו תעודת פטירה. קיבלנו תעודת פטירה, שלגי, אפילו ועדת שלגי הציעה לי, שוחחתי מספר, החוקר של ועדת שלגי שוחחתי מספר פעמים בטלפון ואפילו הציע לי מקומות קבורה, פעם קבורה פה ופעם קבורה שם ואפילו בשיחת טלפון אחת בשתי מקומות קבורה הציע לי. כן, וסתרת. שלגי אמר שהיא נפטרה בבית ילדים בבית ליד. בית ליד בכלל, הם לא היו שם. במקום קבורתה, אני אומר מה שלגי כתב, אני לא... לא היו שם בכלל. במקום קבורתה לא הותר. זה התבלבל להם, הם היו באתלית. והם היו, לפי אתם, אומרים שהיא הייתה ברמבה. אנחנו לא אומרים כלום שהיא הייתה ברמבה, על מה מבית הילדים באתלית. זאת אומרת, שכנה ראתה שלקחו את הילדה, זאת אומרת, עלינו אותה, הייתה בריאה, טיפלה בבוקר, הכל היה בסדר, ולקחו אותה מבית הילדים באתלית. באתלית? באתלית, כן. לקחו אותה לחיפה? לקחו אותה, לא לקחו אותה, לקחו אותה לשום מקום, למקום לנדע, אף אחד לא ידע לקחו אותה. לא מדויק, לפי הוועדה הציבורית שאתם מסרתם. אני לא יודע מה אתם, אני אומר לך מה אני... אני אומר לך. אני יודע מה אני אומר לך. רגע, סליחה, עצמן. אחר כך תגיד מה שאתה רוצה. אני אומר רק מה אנחנו יודעים, שזה אתה פה מתקן. לנו, לפי הדוח הקודם של שלגי, כתוב שאתם פניתם להורים, פנו לוועדה הציבורית, ואמרו שהיא נעלמה ברמבה. זה הוועדה הציבורית. ושלגי אמר שהיא נפטרה בבית ליד. כן. זה מה שאנחנו יודעים. ואם יש לך נתונים אחרים, בבקשה. אני יודע שהפעם האחרונה שהילדה נראתה, היא נראתה בבית הילדים באתלית. ומשם היא נלקחה, וכעבור זמן, אני יודע מיונה שחיפשה את אותה ברמב"ם בכל בתי החולים, אבל אני לא בקשר רצוף איתה, אני יודע שהיא עשתה פעולות לחפש את הילדים, וכנראה שאבי לא עושה את זה. אבל מה שאני מבין, מהדברים שאתה רוצה להוסיף, את העובדה שהילדה דומה מאוד לילדה בשם תמי קבירי. קבירי, ושאתם פתוחים שזו אחות שלה. אני לא רוצה להיות בטוח, ואני לא רוצה להיות בטוח, זה השערה סבירה מאוד של אימא שלה, והיה זיהוי של אימא של צביעה, זאת אומרת... של יונה. כן, וחוץ מזה יש שכנה שראתה את סמי ואת האימא המאמצת, זיהתה אותם כמעט בוודאות. קפצה כנשוך נחש כי ראתה אותם בטלוויזיה. אבל יש לי שאלה אליך, אולי אתה לא חייב לענות, אבל זו שאלה שבמהלך העדויות שמענו, אני חושב שאני לפחות שמעתי על חמישה או שישה יותר אנשים, והיו אפילו יותר, שכל אחד אמר שזו דומה בדיוק לילד או לילדה שהלכה לאיבוד. תראה, אני לא רוצה להיכנס לדמיון של האנשים או לדמיון שלי, ואני לא יכול לענות כל אחד בדמיון הפורה שלו. מה יותר פשוט לבדוק את זה, אתם הגורם המוסמך לפתוח את התיק אימוץ הזה ולענות על זה. את התשובות אני מקווה לקבל ממכם. אבל בקשר לילדה הזו, העדות שיש לנו בקשר אליה, היא שיודעים בדיוק מאיפה לקחו את הילדה. כי זה היה באיזה מקום שרופא שהביאו את הילדה הזו, קבירי, במצב נורא מבחינת בריאות ומבחינת הגוף שלה, היא נראיתה כמו הילדים בצילומים. יש עדות אחרת, האמת היא שיש לי את זה. אתה לא יודע. אצלנו יש עדות שלמה, אני לא אומר אם זו נכונה או לא נכונה, אבל זו עדות של הגברת שאימצה אותה, את הקבירי.
והיא אמרה שזרקו את הילדה באותו בית ילדים, בית ילדים או קליניקה, והיא שהייתה מתנדבת באה וראתה את הילדה מוטלת על הרצפה והיא רחמה עליה נורא ואמרה מה הדבר הזה. אז הרופא אמר לה שבא אדם אחד מבוהל לזה וכנראה שנרעש מאוד מהמצב של הילדה, שם אותה על הרצפה או על איזה שולחן ואמר תטפלו בה ונעלם, ויותר לא ראו אותה. ואז הגברת הזו אמרה אני מוכנה לטפל בה, והרופא אמר לה מה את רוצה את הכאב ראש הזה, יש לך ילדה משלך. היא אמרה לא, במצב הזה אני רוצה לטפל בה. אני רוצה אבל להוסיף פרט חשוב, כן. שלקחו את הילדה קודם לבית החולים רמב״ם, ובית החולים רמב״ם לא רצה לקבל אותה מאחר ואמר שמצבה כל כך קשה, מוטב שהוא יקבל ילד שאפשר להציל מאשר ילד שלא ניתן להציל, ולכן החזיר אותה שוב למחנה העולים, ורק אז היא לקחה אותה. אז היא לקחה אותה, היא לקחה אותה והיא גידלה אותה, ועכשיו הילדה ממש פורחת והיא חתנה והיא גרה אצל האישה הזו ולא רוצה לעזוב אותה, ויש לה טלפון שהיא רצתה כבר לנתק אותו מזמן, מפני שכל כך הרבה מאנשי העדה התימנית מטלפנים אליה ואומרים לה, את דומה לילדה שלנו. אז זה סיפור קונטרה למה שאתה מספר. לא, לדעתי זה לא קונטרה אפילו למה שאתה מספר. זה חמור, אני לא יודע, מי לוקחים ילדים מהרחוב, מבית ילדים, מבלי לשאול את ההורים, בלי כלום, בלי זכות לדעת, ולוקחים לגדל אותם, אני לא יודע, אני לא נתקלתי בזה. על איזה ילדים? אני בנורמה שלי צריך... על איזה ילדים אתה מדבר? אני מדבר כרגע, כמו שאתה מתאר את הסיפור על הצביעה, אז אם אתה מספר את זה, כמו שמתארים את זה, אז זה חמור מאוד. אני יודע שזה צביעה. לא חשוב, על הילדה הזאת... על ילדה מסוימת. אוקיי, מאה אחוז, אני לא רוצה... אני לא זה שיכול לזהות, בטח אני לא מכיר אותה ואני לא יכול לזהות. אבל יש לי, כמו שכתבתי לך במכתב, יש גברת אחת שנקראת אור יעקב, והיא הייתה באותו חדר שהייתה צביה וצביה, והיא מעידה שהילדה הזאת הייתה כמו פרח, ואותה גברת שהיא מזהה אותה כתור גברת צוקר, שהיא הייתה מתנדבת של הסוכנות, היא מתאר אותה שהיא הייתה פעם משחקת איתה כל יום, ישר היא מגיעה לילדה הזאת והיא משחקת איתה, ופתאום הילדה הזאת נעלמה, היא לא הייתה חולה, היא טיפלה בה באותו יום, היא הייתה ילדה בריאה לחלוטין. בסדר, יש לי שתי שאלות. אני יכול, אם אתם רוצים, יש לי הקלטה מיום שישי האחרון של הגברת הזאת, אני לא יודע אם האיכות היא טובה, פשוט הסלולות היו חלשים. היא לא נמצאת פה, יעקב אורך? לא, אני ביקשתי שתגמלו אותה. יש לי שאלה אליה, בת כמה הייתה הצביעה? בערך, לא? חמישה ערך, הייתה בסביבות חודשיים. חודשיים. עכשיו, ההורים שלך היו הרי, ההורים, סליחה, האבא עם יונה. האבא שלי ויונה היו בסכסוך אדיר, הם לעולם לא חיו טוב, כמו שהבנתי. זה חשוב לדעת. כשהילדה נולדה הם כבר היו מסוכסכים, נכון? כבר חיו בנפרד. אתה נכנסתי לפרטים ותאום נולדתי, אני לא יכול... הם חשובים, אם אתה לא יודע... אני לא יכול לענות לך, לא, אני אסתם. תגיד שאתה לא יודע. אני קודם אמרת שהם היו מסוכסכים כל הזמן. הם היו מסוכסכים, כמו שאני הבנתי, הם היו מסוכסכים מאז ומתמיד. אז אני מבין שכאשר הילדה הייתה בבית ילדים, הם כבר חיו בנפרד. כן, סביר לי. אבל אני רוצה לציין... אז ילדה בת חודשיים, אתה אומר? הגברת אור יעקב, שדיברתי איתה ביום שישי האחרון, אמרה לי שסבתי, עליה השלום, טיפלה בילדה והייתה ישנה מתחת למיטתה בבית הילדים. אה, בבית הילדים. בבית הילדים, כן. כן? סיפרת לי, כן. ואת לי. תודה רבה לך. תודה רבה לך. רציתי להוסיף משהו. אמא שלי לא יכולה ללכת הביתה בלי למסור עוד כמה מילים ששכחה לה. מי זה אמא שלך? כוכב אישו שם. היא כבר העידה פה? כן, בסדר. בלי למסור מה?
נשאר לה עוד משהו בלב שהיא רוצה להוציא את זה, ואחר כך היא תלך הביתה. היא לא יכולה לרסת. בסדר, בסדר. בבקשה. לא, אני... בסדר. מה מספר הקיק? אתה המשך להלכות. תשים לה את המיקרופון, בבקשה. כן, עכשיו, זה לא שכה בי, את, זה הבן שלך שהודיע שאת שכחת להגיד לנו משהו. כן, אני הגעתי לעין שמר, הגענו לעין שמר, הם אמרו לי, תגישי ליצחק עריכה ולוי. עריכה ולוי? ליצחק עריכה וללוי. כן, היו שם, היה לו משרד, והיו שואלים אותנו, למה לא היו יודעים עברית או לא כלום, היו שואלים אותנו שאלות. אני אמרתי לה, תראה, מנחשת, אמרו לי, אני אגיע לפה ואני יכולה לסלצל. אם הילד הגיע לפה או לא הגיע. כן. מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, מה, עד אמא שלי תגיע מן התימן לפה, אחר כך אנחנו נראה מה יהיה. אין, פה את התשובה הזאת. איך את יכולה לסלצל עד חשת? אחר כך אמרתי לה, לא ככה, ילך לי הילד ככה, ואני משלם, ילך ככה לחינם. ואני, לא רציתי לעלות לטיירה, למטוס, בכלל לא רציתי. והיה לי את הילדים, פיחתי, לא יקחו לי את זה, לי בידם שלי. אמרתי לה, אמרו, תלכי תסתלמי ותלכי למטוס. אל תעשי בלגן עכשיו, אמרו לי, בכוח. עלו אותנו במכוניות, הגענו למטוס, שגל, שימו אותנו במשקל, ויאללה, למטוס. כן, כן, כן. לא, למה, אמרו, והילדים הדול, לפה כי לוקחת אותם. אמרתי, זה הילדים שלי, מה לפה אני לוקחת אותם? מה לפה אותם זמנתי? אתם רוצים גם ילכו הילדים שלי אחר הילד? אמרו, תתמסי אותו, הילד, תתמסי אותו בארץ ישראל, אל תתעדי. יבל, הילדים הזול, אל תחייב עליהם למסור אותם לאנשים, מישהו בא לקחת אותו, תמסירי אותו. אמרתי, בלב שלי, בסדר, אני לא אלך אחד על החרדלי, בלב שלי. אבל כשהיית אצל עריכה, את ביקשת שיצלצלו לחשד. כן. הטלפון? כן. מה הוא אמר לך? לא רוצה, לא רוצה. לא רוצה. הוא אמר, אמא שלי עדת במנתנה. לעגלה, לעגלה. יעני הוא צחק, עד שהאמא שלי תבוא מתנה. כן, צחק עליי. זה הדבר שרצית להגיד לנו? עד יש דברים איומים. יש דברים איומים. לא, לא, אבל בקשר לסלם. כן. זה רצית. לסלם, זה רציתי להגיד. עכשיו עוד משהו שושנה רציתי לשאול. לפני שעליתם למטוס, שקלו אתכם? כן. איפה היה המשקל הזה? על ידי המדרגות של המטוס. היה המשקל? כן, היה משקל. וכל מי שנכנס למטוס, שקלו אותו? שקלו אותנו ביחד. עם הילדים, עם הכל? עם הילדים, עם הכל. זה עדות חשובה מאוד שאת נותנת. כן. חשוב מאוד, פעם ראשונה אנחנו שומעים את זה. כן. אחר כך עלינו למטוס, אני אזהיק אתכם איך היה לנו. לא, לא, אבל זה... תבנה הארץ. כן, טוב, זהו. היית עד עד עד. עלינו למטוס, השמש שוקעת. אחר כך אמרת לנו, היו שתי בחורות מסביב לנו, אל תפחדו, לא לתחד, לא ל... כל אחד יחזיק את הילד שלו בידם שלו, ולא לתחד. אף אחד לא ייקח לכם, אף אחד לא יעשה לכם שום דבר.
لما היינו רועדים, רועדים, ולהם ייקחו אותנו לאיזה מקום. אחר כך ירדנו מן המטוס, היינו בתוך מטוס, עברנו, וגלת לנו עכשיו שקט. תשתוק את הילדים, מה הכל, יחד, אם יש רעש או משהו, תרידו את הראשים שלכם ככה, לבין הכיסאות. ותשתיקו את הילדים, לא לתן את הילד לבחור, אנחנו מנעל האייל. אמרת לנו, ככה. אנחנו בארץ אייל. כן. עד אנחנו עברנו מנעל האייל, אחר כך היא אמרת לנו, עכשיו תרימו את הראש, תשאירו, תשמחו, תגיעו, עכשיו אנחנו נגיע לארץ ישראל. ואתם תלכו לחתירה את הילדים שלו, כל החתירה, שמחת אותנו. ותגיענו ללוד. המטוס נחת, ואנחנו ירדנו בשורו. הגענו לסוף המדרגות של המטוס, וגדבאו לנו שלושה אנשים. אמרו שנחטוף את הילדים שלנו מן הידיים. לחסות אותם סמיכות וישימו אותם בחדר חם. אמרתי, אנחנו לא מדהים את הילדים שלנו בכלל. הסמיכות בשבילך לא צריכים סמיכות או לא שום דבר, ומתחממו מן הגוף שלנו. אמר, למה את אומרת? למה את מסרבת? הוא אומר לי. למה את לא רוצה לקחת את הילדים למקום חם? לתת להם חלב לשתות? אמרתי, אל תדאג, אני הילדים שלי בידיים שלי, לחיים או למות. אמרתי להם. שלושה. אחר כך רצו לחטוף את זאתי, הייתה בגיל שישה חודשים. והיא עם אישה גרבה למשפחה שלי, ושל בעלי. היא הייתה אלמנה, מסכנה, הילדה שלה הלכת בחשת, לא ידעה, היא מתה או לקחו אותה, לא ידעה. אמרתי לה, זה הילדה במקום הילדה שלך, תשמרי עליה. רצו לחטוף אותה מן הידיים שלה, אמרתי, אל תביא אותה. אחר כך חיסו אותם בסמיכות, והם בידיים שלנו. אמרו, תלכו עכשיו לחדר, ירשמו אתכם, תלכו לחדר, תאכלו ותשתו וירשמו אתכם. הגענו לשם, אכלנו ושתינו והכל, אחר כך הם אומרים לנו, עכשיו האבא והאימא נתקרב פה לרשום. רשמו אותנו בשם ומקום הנהר של המים, הטהרי, ואיזה מקום אנחנו, אמרנו מנחית הצדה, בעת שלנו יש שום, ויש נהר מצד שמאל ונהר מצד ימין, והם רושמים. ורשמנו את השמות של המשפחה, אני ובעלי. איפה זה עוד בעדן? לא, פה בלוד. זה היה בלוד. כן. אחר מה אכלנו, אחר כך אמרו לנו, טוב, עכשיו את השמות של הילדים, רשמתי שמות של הילדים, שרה, והיה גורם לה דרך, ורביה, ואני, וזכריה, וסאלם, סאלם אמרתי, אני לא יודעת אם הם ידעו לי או לא, לקחו לי בחשת, אמרו, תעזבי את זה במקום. הוא חי, הוא יבוא. הוא גדול תג'אז, גדול תג'אז. אל תתנסי אותה בארץ ישראל. יש לך את התעודה? לא. מה? התעודה שלי כן. לא, התעודת עולה, שרשמו את כולנו. לא, אין לי. טוב. אחרי אמרו לנו ככה, אחרי מה רשמו אותנו והכל, אחר כך אמרתי, איך יהיה מן הילד בלי לגחו לנו? אמרו, הוא בארץ ישראל, תתראי אותו.